ואנחנו ממשיכים עכשיו לעסוק בענייני הליכודניקים החדשים, ואומרים לילה טוב לענבל סמט. ענבל, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. כמה זמן בליכוד? אני, כחברת תנועה, חמש שנים. אז למה צריך את הליכודניקים החדשים? הליכודניקים החדשים היא תנועה שקמה כשהיא הבינה שבין חוקת הליכוד לבין מה שקורה בליכוד, היא נפתח איזשהו פער באיזשהו שלב. את אומרת תנועה מה? כאילו תנועה שהיא במקביל לליכוד אבל רוצה לשנות את הליכוד, או שאתם חלק מהליכוד? היא לא במקביל לליכוד, אנחנו בוודאי שאנחנו חלק מהליכוד. לא, הגדרת אותה תנועה, בגלל זה אני שואל. לא, קבוצה. אוקיי. אין לנו הגדרה חוקית בעצם, כי אנחנו קבוצה וולונטרית של אזרחים שלא מאוגדים תחת איזשהו גוף חוקי. אנחנו קבוצה עם איזשהו אינטרס משותף. לא, אני שואל את עצמי למה צריך קבוצה, כי אם אתה מצטרף נניח למפלגה, אז אתה אזרח עם מודעות פוליטית, מצטרף למפלגה, בא לשנות מבפנים, אתה מתקדם בסניף המקומי, אחר כך חבר מרכז, אפשר לעשות את הדברים משם. אני, קודם כל, הלוואי שאם היינו מגיעים למצב שבו כל אזרח במדינה בעל זכות הצבעה מתפקד למפלגה שעם חוקתה הוא מזדהה, יכול להיות שבכלל לא היינו זקוקים לקבוצות כאלה, כמו שאתה אומר. הליכוד כבר מזה זמן נשלט על ידי קבוצות בעלות אינטרסים צרים. אנשים שמתפקדים ומתאגדים ביחד כדי לקדם מטרות מאוד מאוד צרות וספציפיות. אפשר מטרות צרות וספציפיות? מדברת על תנועה עם מאות אלפי מתפקדים. הדמוקרטיה שם עובדת והיא מודל גם למפלגות אחרות. נדמה לי שאין עוד מפלגה שיש בה כזאת מידה של דמוקרטיה. אז מה לא בסדר בכל זאת? קודם כל, חד משמעית, הליכוד היא ללא ספק המפלגה עם המוסדות הדמוקרטיים הכי מפוארים, ומהבחינה הזאת מפלגות אחרות יכולות ללמוד ממנה. אין לה מאות אלפי מתפקדים, יש לה 100 או 120 אלף מתפקדים, וזאת לדעתנו בעיה גדולה, ואחד הדברים שאנחנו באמת מנסים לעשות זה לעורר את המודעות להתפקדות של אזרחים למפלגות, כי אנחנו חושבים שזה מאוד חשוב שכל אזרח יהיה פקוד למפלגה ויבחר את הנציגים שלו בכנסת, לא רק ביום הבחירות שבו הוא כבר מקבל איזושהי רשימה מוכנה, אלא בפריימריז. אז אתה שואל למה צריך להתאגד? השאלה היא שהמצב כיום הוא באמת שמי שמשפיע, יש לנו, מי שמשפיע בליכוד, יש לנו את אנשי התעשייה האווירית שהתפקדו כגוף אחד כנראה, מקדמים אינטרסים מאוד מאוד ספציפיים וצרים, יכול להיות ששאר הדברים פחות מעניינים אותם. יש לנו גוף מאוד גדול שמתנחלים, שהתפקדו כדת וכדין, אבל הם כמובן מייצגים איזשהו פלח. מתיישבים, מתיישבים. בליכוד מתיישבים, את יודעת, אם את חברת ליכוד, את צריכה לדעת שבליכוד זה מתיישבים, זה לא מתנחלים. אבל אם אתה, מי שחבר ליכוד יודע שבליכוד יש הרבה מאוד דעות. לא, אבל תקפידי על מתיישבים, כי זה לא מתנחלים, זה בצד השני של המפה הפוליטית. אני יודע שאני התנחלות היא מילה תנכית מקראית שאין לי איתה שום בעיה. לא, דרך בסדר, אגב. זה מינוח שהוא חשוב. עדן קלרמן, את מכירה? עדן קלרמן אני מכירה, כן. הוא חבר הקבוצה. הוא חבר הקבוצה שלכם. נכון. ואת יודעת שהוא היה מתפקד כפול ולכן הוא הורחק מהליכוד יודעת... בגלל התפקדות כפולה שלו? כלומר, האיש הזה חבר בליכודניקים החדשים, היה חבר במפלגת העבודה. אני יודעת שדן קלרמן לא היה פקוד למפלגת העבודה בזמן שהוא התפקד למפלגת הליכוד. עובדה שהתפסים שלו חזרו מרשם המפלגות לליכוד. האיש הזה שמוביל את הקבוצה שאת חברה בה, היה בהתפקדות כפולה למפלגה אחרת. זאת עבירה, את יודעת, זאת עבירה על החוק. אז שני דברים. ראשית, התפקדות כפולה היא עבירה פלילית, דבר שאנחנו חוזרים... חמור מאוד. חמור מאוד. דבר שאנחנו חוזרים ומדגישים בפני כל מי שמבקש להצטרף לנו. דן קלרמן, שהיה מראשוני הקבוצה הזאת, הוא לא מנהיג אותה לבד, אנחנו ההנהגה שלנו... אבל איך קרה שהמנהיג שלכם חבר במפלגת העבודה? תן לי, הוא לא חבר במפלגת העבודה. הוא היה חבר, התפקדות כפולה. רגע, הוא לא התפקד התפקדות כפולה, ואני יודע לך אם תיתן לי לסיים. כן, בבקשה. מפלגת הליכוד כרגע, באיזשהו צעד נועה של דוד ביטן, כי זה לא מפלגת הליכוד, אגב, יש הרבה מאוד אנשים בתוך מפלגת הליכוד שעומדים. מה, הם המציאו את הטענה הזאת? הם לא המציאו את הטענה, הם קיבלו רשימות ישנות ולא רלוונטיות ממפלגת העבודה. דן קלרמן... זה לא רשימות ישנות, הייתה התפקדות מפלגת העבודה לא מזמן כשהיה את הפריימריז שם. לא, אז אני אומרת לך שהם עבדו על זה, ודן קלרמן יכול להוכיח בטופס... הגרסה, זה מאוד פשוט להפריך את זה בגלל שהוא יכול להוכיח... אני שמעתי מגורם בכיר בליכוד הערב הזה, גרסה מאוד מדויקת, ולא נאמר יותר. אז אני יכולה לומר לך שאני, כיוון שאני מכירה את הגרסה המדויקת מפי הגבורה, אני יודעת שדן קלרמן לא היה התפקדות כפולה. נסתפק בדברים האלה, ענבל סמט, תודה רבה לך. אני מודה לך.